שלום בית, מאוד פשוט. אם אתה רואה את השם, יש לך שלום בית, אתה לא רואה את השם, אין לך שלום בית. כל מה שאשתך תעשה, מה לא משנה מה שתעשה? פעם היא תפנק אותך, פעם תצעק עליך, לא משנה מה היא תעשה. אם אתה רואה שזה הכל השם, יש לך שלום בית. פה אתה מכיר טוב על השם, ואומר תודה רבה לאשתך. כשהיא צועקת, אתה רואה שזה השם צועק. אז אתה אומר תודה השם, מכיר טובה לאשתך שהיא הייתה צינור לקבל צעקות. אם אתה רואה את השם, יש לך שלום בית. אתה רואה שזה אשתך, אז או אמונה או גיהנום. אתה רק רואה את השם, ואתה אומר תודה לשם, כי מה שהשם עושה, אני מרוצה.